את די-ג'יי קופר, ושם יש אופציה למסירה. אז אמרנו נועה פופלינגר, כשנס ציונה עושה תרגיל אאוט מושלם, אנחנו רוצים לשמוע ממך דיווח לגבי מכבי תל אביב, נתחיל איתם, ערב טוב, שנה טובה נועה. בינתיים מכבי תל אביב ביצעה את כל ארבע עבירות שהיא יכולה לתת, ללא שעבירה תשלח שחקן של נס ציונה לקו, וזה אולי מאפשר את החדירה הנהדרת הזאת של טיילר ביי. נבלמת עכשיו, קופר יארגן משהו חדש, שנה שעברה בבני הרצליה. ניינסי, הוא מכיר את המועדון הנס ציונאי. ומעדיף להשתמש בחסימה של וויליאמס כדי לפרפר את ג'יי כהן. ועכשיו למצוא את ביי לשלשה. אוקיי, אז הסגנון אולי הוא לא הכי מלוטש ולא כמו שמלמדים. כל פי שתיים נקודות יותר יש למכבי מאשר לנס ציונה. ניינסי ניקה ועונשין מדויק ונקי. לא התלהב יותר מדי עם האופציה שהאיש שחק עם הגב לסל. מכבי תל אביב לא עשתה נקודה כבר שלוש דקות, ובצד השני הריצה נמשכת. ביוקנן מעניש. 11-0, מבוא ל-12-0. לא יודע מה יותר מרשים, ה-12 של נס ציונה או ה-0 של מכבי. חצי התקפה הלכה, קופר. מקבל את הטיפול של לורנזו בראון, קרוב קרוב אליו. עכשיו מוצא את ביי. החילוף הזה או האי חילוף הזה. אוקיי, יצאנו מאלם הפתיחה. אנחנו לגמרי בעניינים. בואו ננסה לשמוע את עודד קטש. בכל הרגעים הטובים של נס ציונה עד עכשיו, האיש הזה היה במרכז. קופר לביי, שלושה מקיפים אותו, הוא בכל זאת מצליח להרים את הזריקה ולשים שתיים. דרגת קושי די גבוהה. איזה כדור, קופר לביוקנן, מושלם, ובלתי ספורטיבית של ג'ק רוין. הוא איבד את זה. זה שחקן שבודקים את הזריקה שלו, גם ברמת ההכנה של כל קבוצה, כל יריבה, גם בליגה, גם באירופה. יאללה פעמיים. מבחינת מכבי תל אביב בפיגור של נקודה, אבל פיגור. קופר! איזו מסירה של קופר. אומן. ומרשים. נועה פופלינגר, אנחנו איתך לעדכון אצל אלעד חסין. אז בהפסקה בין 40, שק ביוקנן יורד לספסל בקריאות קאמון שק, קאמון שק, יו גוטדיס. אז האוזמן, לא רק אתה מאמין בשחקן. 13 הפרש תל אביבי, דקה בתוך הרבע האחרון. הכדור עכשיו חוזר ללווינסון, אותה בלטה, אותה זריקה, אותה תוצאה. היידה, תומר לוינסון. אבל היא התהפכה. האם יוכל להתהפך בשבע הדקות שעוד נותרו? זה על נס ציונה, בוא נראה אותה קודם כל מנסה ומצליחה לעשות פה נקודות. עם קופר את ביוקנן, תשמע, הוא מחלק פה דנקים. אם ביקשת כל כך יפה, יפתח זיו מסתכל על הכדור. פוסטר. שק ביוקנן מסתכל על הכל. פוסטר על פויטרס. זה יורו ליג, אין זמן לנוח. אין זמן לנוח ואין זמן להתלונן, בדיוק. לוינסון מקבל כדור נהדר מקופר. איזה רקדן זה קופר, תראה איזה רקדן. הכל נכון, והנה גם יש לו ריבאונד, ועוד יצא לו אסיסט מכל הסיפור, ולוינסון. התוצאה היא 89-77. 89-81. עכשיו 89-81.